השבת אנחנו קוראים פרשת נשוא. האמת, יצאנו השבוע מחג השבועות. שבועות מסמל את החתונה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כאשר הכתובה זאת התורה. ואם זאת הייתה החתונה בשבועות, אז השבת זה שבת שבע ברכות, אפשר לומר. ואולי נשוא רומז לנישואים, וגם אפשר לומר שאם השבת, שבת פרשת נשוא, אז נסתכל ונתבונן, היא הפרשה הארוכה ביותר בתורה. 176 פסוקים. 176 פסוקים יש גם בק"י"ט, מזמור ק"י"ט בתהילים, המזמור הכי ארוך. ו-176 זה 22 כפול 8. 22 זה האותיות באלף בית. ו8 זה מספר שמסמל את העל טבעי. יש שתי דרכים ליהודי להגיע בעזרת השם אל העל טבעי, אל האינסוף, אל הקדוש ברוך הוא. דרך אחת, דרך התהילים, התפילות. והדרך השנייה היא דרך התורה, פרשת נשוא, מסכת בבא בתרא, קע"ו דפים, לימוד תורה. על ידי לימוד תורה ותפילות אפשר להחזיק את הקדוש ברוך הוא, שקיבלנו את התורה בחג השבועות, ועכשיו התפקיד שלנו מהשבת הזאת ואילך לקבוע עיתים, לקבוע זמנים קבועים כל שבוע ללימוד תורה, לחיבור לתורה, וגם כמובן לתפילה, ששם יותר קל, שחרית, מנחה וערבית. שבת שלום.